שלום לכולם. בסרטון הזה אני אדגים בקצרה מה צריך לעשות לתרגיל למידה מרחוק הקרוב, ובעצם זה גם שיעור קצר איך לעבוד במערכת מודל כדי להכניס פעילות ושתלמידים יוכלו לבצע את מה שהם מבקשים מהם. אז קודם כל, הכניסה למערכת של המודל היא בדיוק כמו הכניסה למשוב, עם אותו שם וסיסמה. יש כמה אפשרויות כדי להיכנס למערכת. אפשר דרך התוכנת משוב ואפשר גם דרך האתר של הבית ספר. אני אראה את הדרך הפשוטה יותר, דרך האתר של הבית ספר. אוקיי, אז בעצם כדי להיכנס נכנסים לאתר האינטרנט של הבית ספר, ולמעלה יש לשונית שרשום עליה מודל. הכניסה הזאת כמובן היא גם למורים וגם לתלמידים. ואחרי שלחצתי על הלשונית של המודל, אני מגיע למערכת ואני צריך להתחבר. יש לי פה בצד שמאל למעלה, התחבר, אני לוחץ עליו. ועכשיו אני מכניס את המספר זהות שלי, כמו שכתוב פה, בלי 0 בהתחלה. ואני מכניס את הסיסמת משוב שלי, ואני לוחץ על להתחבר. ברגע שנכנסתי, הוא מציג לי את כל הקורסים שלי, ומחנכים יראו את הכיתת חינוך שלהם. אני בוחר את הקבוצה שאני רוצה לשים לה את המשימה. כרגע בשלב זה מה שנבקש מהמחנכים זה להיכנס לקבוצת חינוך שלהם וליצור משימה של פורום. איך עושים את זה? אני אקח לדוגמה את הקבוצה של מדעי המחשב, כי אין לי קבוצת חינוך. אני לוחץ עליה ואני רואה עכשיו כל מיני יחידות הוראה למיניהם. היחידות הוראה זה בעצם המקום שבו אנחנו נשים את הפעילויות. אני אקח את הראשונה ואני ארצה לשים פה את הפעילות של הפורום, אבל כדי להתחיל, כדי ליצור פעילויות, דבר ראשון אני צריך פה ללחוץ על הפעלת עריכה. עכשיו יש לי אפשרות להוסיף את מה שאני רוצה. אז כרגע קודם כל אני אשנה את השם של יחידת הוראה אחת לתרגיל חירום. כדי לשנות את זה יש פה גלגל שיניים, אני לוחץ עליו והשם שיהיה לי פה, אני מוריד את ה-V הזה ואני רושם תרגיל תקשורת חירום. אוקיי, ופה בתקציר אני ארשום משהו שיתאר את זה. נרשום בשימוש ביום שלישי. זה איזשהו, התקציר זה רק נועד להגיד לתלמידים מה יש לנו פה, מה המשימה. בקצרה, כמובן אפשר לרשום יותר, אפשר לרשום פחות. ואני שומר. אוקיי, ואחרי ששיניתי את השם, אני צריך להוסיף את הפעילות, את המטלה. לצורך זה אני בא פה בצד שמאל, הוספת משאב או פעילות. אני לוחץ, נפתחת לי פה רשימה ארוכה. אתם מוזמנים לעבור על הרשימה, לראות מה יש פה, אבל כרגע מה שמעניין אותנו זה פורום. כי אנחנו רוצים רק לתקשר עם התלמידים, לא מעבר לזה במשימה הזאת. לוחץ על פורום ולוחץ על הוספה. עכשיו שם הפורום אני אתן לו תקשורת כיתתית בחירום. ומה התיאור? כאן נכתוב בשעת תרגיל מחר. אוקיי, כל שאר הדברים אנחנו לא נוגעים בהם. מה שחשוב בסוף, שמירת שינויים וחזרה לקורס. זהו, בעצם יש לי פה כבר את האפשרות לראות את הפעילות, איך שהתלמידים יראו אותה. מה שנשאר לי עכשיו זה רק להיכנס לפורום הזה. אני לוחץ פה לתקשורת כיתתית בחירום,
ומופיע לי הפורום שכרגע כמובן שאין בו כלום. מה שאני אעשה, אני אוסיף נושא חדש לדיון. בנושא הזה אנחנו נרשום את ההוראות לתלמידים. תרגיל תקשורת, אנא כתבו כאן. אוקיי, זה הנושא, ובהודעה אני יכול לרשום שלום תלמידים יקרים, אנא כתבו כאן מה אתם מרגישים. צריך לזכור שכל המטרה של התרגיל מחר זה סך הכל לבדוק את האפשרות ללמד בחירום, לדבר עם התלמידים בחירום. כמובן שאפשר לעשות הכל בוואטסאפ, אבל בוואטסאפ זה רק להעברת מסרים ולא ללמידה. כאן אנחנו ממש מתרגלים את הבסיס של למידה. כמובן שחוץ מפורום אפשר להוסיף עוד הרבה נושאים ופעילויות ובחנים ותרגילים. ברגע שתרגלתם את האפשרות להיכנס למודול ולהוסיף פעילות, אתם בעצם תדעו בהמשך גם להוסיף פעילויות נוספות. זהו, הוספתי את ההודעה, אני לוחץ שליחת הודעה. זהו, ההודעה נוספה. כל מה שנותר לכם עכשיו זה להגיד לתלמידים להיכנס למודל עם המספר זהות והסיסמה שלהם, ולהיכנס לפורום ולכתוב בהתאם למה שאתם הנחיתם אותם. מספיק אפילו רק שהם ייכנסו, ישאירו לכם איזה הודעה, כדי שתוכלו לראות שהם הצליחו להתחבר למערכת. זהו בינתיים.